בנים שעוד השיר המעולה, תלים קצת את הפרסים כאן למעלה. ממש. ועכשיו, קצת נשחק בידיים. משנה, משנה לך. טוב, עוד אחד במשרות אליי. מעולה עוד בידיים. אנחנו היום מצלמים קמפיין שבעצם להעלת המודעות ולראות בעצם את הסיבה האמיתית בין המודל החברתי שנבנה ב-15-20 שנה האחרונות לבין המציאות העגומה של הפרעות אכילה. הקשר הישיר בין הטלוויזיה, בין המדיה, בין עולם הדוגמנות למאות אלפי נערות שרוצות רק לראות את העצמות שלהם בחוץ. ידה עומדת מול המראה היום, היא מחפשת את העצמות בריח שלה, את העצמות שפה ואת הצלעות שלה. היא מסתכלת מול המראה, מרימה את החולצה ומחפשת את הצלעות שלה, את הפסים של הצלעות. כי יש את זה על דוגמניות. כואב לי לשמוע, רובם, שנראות כמוך, הן לא נראות כמוך. ואני רעבה, אני רעבה כבר 12 שנה, ואני היום במצב שאני לא יכולה להכניס כלום לפה. אני אוכלת גבינה ואורז או גבינה ולחם יבש. אף אחד לא שווה את זה. היום אני יודעת שאף אחד לא שווה את זה. אז לא ידעתי. החוק שאנחנו רוצים להעביר בכנסת בקרוב הוא חוק שיאסור על חברות מסחריות לקחת דוגמניות מ-BMI שנמצא בתת תזונה. כל נערה שנמצאת בקמפיין מסחרי או בסדרת טלוויזיה עם מעצמות בולטות, שולחת עוד אלפי נערות לשירותים. את זה צריך להפסיק, ומיד. זה אני משתתפת בו, כדי להראות שאפשר אחרת. שאפשר להיות בריאה, אפשר להיות מאוזנת, ועדיין להיות דוגמנית, מבלי להרעיב את עצמך. אפשר להגיד לי מזל טוב, מתנות אני לא רוצה לקבל.